זה סיפור על איזה שפיצית והפלוגה קוראים לה ניצי, היא קיבלה לכולם את הכבוד, אז היא אפילו לא שמה לה, אבל לראות את זה זה קל שהפקל שלה הוא נגב חוד. נגה נגה נגה, איך היא אוהבת הכל מותר ראשים באזור, ואני מתפלא כנראית מעולה שהיא מטפלת מעצור. איך היא אוהבת את הנגב, הרגישה שכזאת זוכרת על הכל כל יום, אני קורא לה מססת, כשהיא נותנת מור היא לא רוצה אף פעם לעצור. שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד. כנראה יחדה נוטפים את כל היער היא שורפת, כל כך טוב שאת הסוף היא מרססת, זה כיף שלה ברצפה ועל הלב שלי דורכת, זוכרת כבר הרבה יותר ממה שהיא הולכת, שהיא צועקת אחריי וזוכרת עד אליי ליי ליי, לא מעניין אותה מת ולא רוצה בכלל ניירת, דבר איתה לב שהיא אוהבת את הנגב. איך היא אוהבת את הנגב, הרגישה שכזאת זוכרת על החול כל יום, אני קורא לה מססת, כי כשהיא נותנת מור היא לא רוצה אף פעם לעצור. שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד. היא אוהבת את הנגב, הרגישה שכזאת זוכרת על החול כל יום, אני קורא לה מססת, כי כשהיא נותנת מור היא לא רוצה אף פעם לעצור. שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד, שומעת נגב חוד אז פתאום בא לה לרקוד. היא לא פקידה לא שלישה, תגיד תודה שהיא אישה והפקל שלה הוא נגב חוד.